מיטי. הגיע למשהו רע. נתקעה עם הדבר הזה. בואי. תומר, תוציא את הדבר הזה, תומר, מתחת ל... תומר, תוציא את הצעצוע מתחת לבטן. ביי. ביי. תומר, תוציא את הצעצוע מתחת לבטן. תוציא את הצעצוע הזה. תומר, עכשיו ממש חורף, נכון? אתה עם הכובע הזה. ביי. ביי. כל הכבוד. עוד פעם. תרגיע את הכדור. תכף היא צריכה ללכת לישון. את יודעת כמה זה קשה היה לזחול עד המטבח וחזרה? אני ועמי תמי.